זכינו לאורח חשוב, בעל מחבר הספר הלכות שטריימל. אמנם, איפה הוא נעלם? הנה, אמנם הוא טוען שהוא לא אורח, אבל זה מחלוקת. האם תלמיד ישיבה צריך לומר ברכת האורח או לא? יש אומרים כן, כי הנה, מאכילים אותו המכונה משרד, דואג שיהיה לו מה לאכול, אז הוא אורח. יש אומרים הוא לא אורח, הוא בן בית. כל פנים, כיוון שיש פוסקים שהוא אורח, אז אפשר לקרוא למחבר החשוב אורח, שכתב את הספר הלכות שטריימל. ואף על פי שפה לא רגילים לחבוש שטריימל, אבל הרב קוק כן חבש ספודיק כידוע. ואף על פי שהוא לא היה חסיד, והוא לא היה, הוא היה ציוני. זה לא קשור לנושא. באופן כללי, מסירות הנפש על הבגדים, זה בגלל גזרות הגויים. אחר כך נכבד את הבעל מחבר, האורח החשוב של ספר הלכות שטריימל, לדבר קצת על שטריימל. ולפחות, אם אין לכם שטריימל, אז לפחות יהיה רצון כאילו הדיבורים על שטריימל, כאילו הלכנו עם שטריימל. זה בגלל שהיו גזרות על היהודים בכל המקומות שבעולם, שילבשו בגד גוי כדי לגרור אותם להתבוללות, להתבוללות. ובמצרים, שלא שינו את לבושם. מצוינים בגדת פסח, שלא שינו לבושם. וכמה פעמים גזרו שהיהודים צריכים ללכת עם לבוש אירופאי כדי לגרור אותם להתבולל, והיהודים מסרו את הנפש. זה בעצם גמרא. סנהדרין, עין ה', ארקתא דמסנא, שאם יש גזירה על שרוך הנעל, זה בייהרג ובל יעבור. כלומר, יש שרוך נעל יהודי, ויש שרוך נעל גוי. מה ההבדל בין שרוך נעל הלכות, שרוך נעל? שיטות שונות. רש"י מביא, אדום, שחור, אדום. זה מושך תשומת הלב, שחור, זה צנוע. אז היו גזירות לשנות את הבגדים, וגדולי עולם גזרו לא לשנות את הבגדים. וגם היום החרדים רואים עניין מיוחד לא לשנות את הבגדים, כי זה שומר על האדם. מה שהוא הולך לבוש כמו יהודים ירא שמיים. רבינו הרב צבי יהודה, גם הוא היה מעדיף שילכו לבושים עם חולצה לבנה וחליפה כהה ומקבעת וכן הלאה. אבל הוא לא עשה מזה עניין, שהרי כתוב בגמרא שבת קמ היי, למה תלמידי חכמים שבארץ ישראל, שבבבל מצוינים בלבושם? יש להם בגדים יפים, בגדים רבניים חשובים. תשובה, מפני שאינם בני מקומם, לא מכירים אותם. אז הם צריכים ללכת עם מדים כדי שידעו שהוא תלמיד חכם. אבל בארץ ישראל שמכירים אותם, יכולים ללכת לבושים. רגיל. והיו הרבה גדולי ישראל שהלכו לבושים רגיל. הרב של ירושלים, הרב, לפני זה, הרב, לפני הרב שמואל סלנט,
הרב יוסף זונדל מסלן, היה לבוש רגיל. ופעם אישה ראתה אותו, חשב שהוא סתם איזה הלך, אמרה לו, תשאב לי מים מן הבאר, שאב מים מן הבאר. הגיע, ביקש תשלום, חטא תחשוד. אחר כך נודע לה שזה הרב של ירושלים, ביקשה סליחה. הוא אמר, למה סליחה? אני שמח, עשיתי חסד וכו'. היה לבוש רגיל, לא לבוש מיוחד. אז היו גדולי עולם שבארץ ישראל הכירו, ידעו, בחוץ לארץ יותר הקפידו על זה. אז גם הרבינו הרב ציודה, עובדה שיש רבנים מתלמידי הרב ציודה שהולכים עם מקבט, יש הולכים עם מעיל ארוך, יש הולכים עם מעיל קצר, יש הולכים עם מעיל ארוך. שולחים מגבד, וכן הלאה. סיפרתי פעם שאמר לי רב אברום שפירא, יש לך שלוש חסרונות. אין לך מגבד, אין לך מעיל ארוך, ואין לך עניבה. אמרתי, אם אלה החסרונות שלי, מצבי טוב. אמר, לא, יש לך עוד הרבה, אבל אלה ניתנים לתיקון. בסדר. ובכל זאת, הרב יצחק אריאלי, בעל עיניים למשפט, הייתי בא כל שבוע לשאול אותו שאלות בהלכה. אמר לי, למה אתה לא הולך עם כובע? מה אני הולך עם כובע? אני קיבוצניק, עם כובע? אמר לי, אז אני רב בקיבוץ, מה הולך עם כובע בקיבוץ? אמר, לא, בקיבוץ אל תלך עם כובע, אבל פה בירושלים. אמרתי, בירושלים אף אחד לא מכיר אותי. אולי יהיה מישהו שיקיר. אז בגלל כבודו, לפני שנכנסתי, חבשתי כובע ברט, כשיצאתי, שמתי בכיס כובע ברט. אז רבינו הרב ציודה העדיף, אבל לא עשה מזה נקודה מרכזית וחשובה. אם כן, השטריימל, זה היה כדי לשמור, וגם הספודיק, כידוע, שטריימל זה רחב, ספודיק זה גבוה. לגבי שטריימל רחב מאוד, יש דיון בשולחן ערוך, מה שנקרא ברייטל, אם הוא רחב טפח, האם עוברים על אוהל. פעם הרב עובדיה יוסף כתב ששטריימל רחב טפח, עוברים על אוהל. אז כמובן, הרבנים האשכנזים אמרו, אז מה את הוא רוצה? שנלך עם תרבוש, מה הוא רוצה? כל בנים, יש עוד טעמים שיהודים, שהוציאו אותם להורג כדי ללעוג להם, שמו להם זנבות שועלים על הראש, אז זה לזכר, מסירות הנפש, ועוד טעמים. מי שלובש שטריימל או כובע, חייב להתפלל עם כובע, כי זה הבגד המכובד שלו, ככה הוא עומד בפני אדם חשוב, אז הוא חייב גם ברכת המזון, גם ברכת המזון שר בגדים חשובים, וגם תפילה עם כובע. כמובן, מי שלא הולך עם כובע, הוא לא חייב לקנות לעצמו כובע מיוחד בשביל ברכת המזון ובשביל 18. כל פנים, היהודים מסרו נפשם וגם מוסרים נפשם. זה שטריימל, זה יקר, יכול לעלות כמה אלפים דולרים. כמה אלפים דולרים. זה יקר וגם חם מאוד וזה כבד, אבל הם מוסרים את הנפש. הסיבה שצריך כובע, כתוב בגמרא שיראת שמיים. שבת קנ"ו, אמו של רב נחמן הייתה אומרת לו, כסה ראשך, כסה ראשך, שיהיה לך יראת שמיים, פעם לך נפל הכובע והוא גנב, יראת שמיים. גם הרמב״ם מביא, בהלכות דעות, צניעות.
צריך לכסות את כל הגוף. לא לגלות טפח. לא יחסה טפח מגופו ומראשו. אומר הרמב"ם. אף על פי שיכול להיות שאם עיקר הדין, לא צריך כיסוי ראש. יש שיטות בראשונים, במסכת סופרים, שאפשר לברר בלי כיסוי ראש. הגר"א, ביאור הגר"א, ח', אומר שמן הדין לא חייבים כיסוי ראש, תפילה, ברכה, ראוי להחמיר כיסוי ראש. הרי ברכות השחר, מעיקר הדין אומרים לפי הסדר, קם מצדיק עבר, מתלבש, מלביש ערומים, לובש כובע, עותר ישראל בתפארה. אם כן, אומר הבית יוסף, הברכות שלפני כן הוא בירך בגילוי ראש. אלא אם כן נתרץ, תירוץ ידוע שיהיה לו כובע קטן, כובע גדול. יש חרדים הולכים עם שני כובעים. כיפה ועוד כובע. אבל הגר"א אומר לו, על כל פנים, ואז יש לו עוד חידוש, שחוקות הגויים, כי הגויים הולכים לכנסייה בגילוי ראש, לא, זה חוקות הגויים. על כל פנים להלכה, כולם מסכימים, יש תשובה של רבי פיינשטיין, חייבים ללכת עם כיסוי ראש. אבל אמרנו כמה פעמים, כיסוי זה כיסוי. לשים עיגול קטן, אין לזה שם כיסוי, אין לזה חלות כיסוי, זה לא נקרא כיסוי. זאת אומרת, בבקשה, תכסה את האוכל, כי עוד מעט, כי נאכל עוד חצי שעה, ואז הוא יתקרר, תכסה. אז לכסות זה לשים יחסה שמכסה את הכל, או שמכסה לפחות, אני יודע מה, 80%. אבל אם אני שם באמצע הסיר הגדול, צלחת פיצית, זה לא נקרא כיסוי. אין לזה, כמו שאומר רב חיים, שם של כיסוי. זה לא נקרא כיסוי. כיסוי זה רוב הראש. כלומר, רוב השיער. או לפחות נראה מכל צד. יראת שמיים נראה מכל צד. לכן, מכאן תוכחה מגולה ומכוסה. שצריך כיפה גדולה כמה שאפשר, ועכשיו יש גם אופנה ללכת עם כיפה גדולה, ברוך השם. אז זה לפעמים אומר אורות התשובה, י"ד, יש ספרים עם דברים שלא שייכים לנו. מדרגות גבוהות, ובכל זאת צריך ללמוד אותם. כי חלק שייך לנו. וכל התורה, הכל מחובר, הכל מקושר. לכן גם אם זה נראה לנו נשגב בשבילנו, מה, אנחנו נתחיל ללכת עם שטריים ועם כובע? אבל חלק מזה שייך לנו, שצריך כיפה גדולה, הגונה, לא, עלי, לא, לא ביד, אלא תמיד, תפוסה היטב על הראש וכו'. אגב, אנשים שאלו אותי, מי המציא כיפה סרוגה? איפה כתוב כיפה סרוגה? אם אתם מסתכלים בתמונות מלפני 70 שנה, 80, 90 שנה ביישוב, לא היו כיפות סרוגות. הלאומים הדתיים הלכו עם קסקט או עם ברט, לא עם כיפה שחורה, כי הם לא רוצים להזדהות עם החרדים, וכיפה סרוגה לא הייתה קיימת. ולכן הלכו עם ברט או קסקט. אז הרב נריה, הוא ראה שזה לא הולך הדבר הזה, אבל לא היה לו פתרון. יום אחד הוא ביקר אצל הורים מדרום אמריקה, וראתה שהאימא סורגת כיפה סרוגה, שזה דבר דרום אמריקאי, קרמבה כזה. הוא אמר, זה יהיה הכיפה הסרוגה. יוצא שהכיפה הסרוגה היא באה מדרום אמריקה. אבל גם אם אתה בא מצפון אמריקה, אתה גם יכול. כיפה סרוגה, איך אומרים? קבל את האמת ממי שאמרה. כן?
אתה מדרום אמריקה? לא, אז מה אתה מדבר? צער בעלי חיים זה אם מתעללים בבעלי חיים סתם. אבל כל משהו לצורך האדם, אין צער בעלי חיים. לכן מותר מעיל פרווה. מותר לרכב על סוץ ולחרוש עם שור. ואפילו החידה כותב ללכת לגן החיות. כי אני רוצה לראות חיות, זה מעניין. אסור סתם להתעלל. כמו שהוא מביא ספר חסידים. אחד היה לו, הוא מתעלל בחתולים, מושך להם בזנב וכן הלאה. זה אסור. אבל אם אתה, או קוראים לזה מלחמת שברים, תוריאדור, ומתדור, ופיקדור, תוריאדור, פום פנגלם פופם פופם, קרמן של ביזה, וכו' וכו'. זה ודאי אסור. יש גם מלחמות תרנגולים. אבל אם זה לצורך האדם, מותר. או ניסויים על בעלי חיים, מותר. אז אם זה צורך, אין בזה צער בעלי חיים, מותר זנבות שועלים, מותר מעיל מאור, מותר נעלי אור. מה לי נעל, מה לי שטריים? אלא אחד יש לו תורה ברגליים, ארץ ישראל, אור. אחד יש לו תורה למעלה, בראש. טוב, הנה עכשיו אורח החשוב, בעל מחבר. הספר הזה עולה לתלמיד ישיבה 50 שקל, למישהו מבחוץ 60 שקל. 10% בשבילי, כן. אני לא רוצה להתווכח עם הרב שוב על העניין הזה, אבל למה לא? אני לא אורח, אני קבוע. והנה הוכחה. חוץ מהעובדה שאני פה 12 שנה. אורח 12 שנה זה קצת מסריח. אבל בכל מקרה, כי הרבה פעמים אני הולך מקומות עם הרב, והרבה פעמים אנשים אומרים, אתה הבן של הרב? אז אני הבן של הרב, אז אי אפשר להיות אורח בבית של האבא שלך. ופעם גרנו במעלה אדומים, ולפני שעברנו לנריה, אז הרב אלישע, אבינר האח של הרב, הוא עשה קידוש קטן בבית, להגיד להתראות, אז אמרתי לו שהרבה פעמים אני הולך עם הרב, ואומרים שאני הבן של הרב, אז הוא האבא הרוחני שלי. אז אמרתי, אם כן, הרב אלישע הוא הדוד הרוחני שלי. והאימא של הרב הייתה שם באותו זמן, אז הרבנית אמרה, אימא, הוא הנכד הרוחני שלך. אז הנה, אני קשור למשפחה בכל הכיוונים, אז אני לא אורח, אז אני נפגע כל פעם שהרב אומר את זה, ואף על פי שאני לא מתווכח, כי הוא רבי או מורי, נו, די כבר, זה לא נעים לי. אז זה א', ב', עולם הפוך ראיתי. אני לפני כמה שבועות הוצאתי ספר בשובי לירושלים, הלכות בין החומות. כל מיני דברים ששאלתי גם רב נבנצל, גם ראש ישיבה על ירושלים, הייתי בטוח שהרב יגיד, מזל טוב, תדבר על זה. אז לא אמר כלום, אז לא דיברתי על זה. זה אמרתי, הלכות שטריים, מה זה קשור? אז הוא ישים את זה שם, ואף אחד לא יקנה את זה, וזה. פתאום אני מדבר פה על הלכות שטריים. אז למה אני כתבתי ספר על שטריימל? אז א', כל החיים שלי, מאז שהייתי קטן, ראיתי חסידים, והייתי מתפלא מהשטריימל. לא יודע אם יש לי נשמה חסידית והכל, אבל משהו כל הזמן, ובמשך השנים רשמתי כל מיני דברים שראיתי בספרים, ומזה היה לי הרבה חומר. אחר כך, ברוך השם, זכיתי לכתוב ספר הלכות מדי צהל. אז מאוד רציתי לכתוב ספר על משהו על הצבא, אבל סיפור אחר, למה לא הייתי בצבא, לא רצו אותי, אף על פי שהתחננתי הרבה פעמים, ואפילו מצאו לי משהו לעשות, אבל בסוף אקה לא הסכים שאני אהיה, עד שהרב התקשר לראש אקה, אליעזר שטרן,
וצעק איזה מדינה זו, איזה צבא הוא רוצה להיות וזה, אבל הייתי כבר בן 20 ולא לא רצו אותי, אז לפחות אני אכתוב משהו. אז אחרי שכתבתי את זה, אז אשתי אמרה, עכשיו אתה חייב לכתוב הלכות שטריימל. זה איזון, שצריך לא, לא רק זה, צריך גם התורה, גם המדינה, הכל ביחד. אז אשתי אמרה, מה אני יכול לעשות? ופעם היה, לפני כמה שנים, היה רעיון בין ראש ישיבה ורב שמו פפנהיים. הוא אחד מהדוברים של העדה החרדית. וקראו לרעיון, הרב של גאולה פוגש את הרב של ארחלתא דגאולה. אז הם דיברו בתוך הרעיון, אז הרב אמר לו שבסוף יהיה רמת קל עם שטריימל חקי. אז הרב פפנהיים, הוא התרגז מזה. הוא אמר, חקי זה צבע של הגויים, זה חוקות הגויים. אז הרב אמר, בסדר, רמת קל עם שטריימל רגיל, לא צריך חקי. אז אשתי אמרה לי, ואגב, ראיתי פעם שדיברו על הרבי מצאנץ קלאוזנברג, הדברי יציב, והוא היה בקשר טוב עם בן גוריון. לפני שהוא הגיע לפה להקים את קריית צאנץ בנתניה, אז פגש אותו הרבה, אז בן גוריון אמר לו פעם, איך בעיני אדמו"ר נראה המדינה? אז הוא אמר, אני אומר, מינימום, אני יכול ללכת פה עם הבקע שבשבת והשטריימל שלי ואף אחד לא מפריע לי. ובן גוריון אמר, ומה מקסימום? הוא בסוף אתה עם שטריימל. כמו ראש ישיבה עם שטריימל, זה יהיה בסוף. אז זה סיבה אחת, אשתי אמרה לי. אז אחד, היה לי נשמה חסידית, ואשתי אמרה לי. אחר כך, כשהתחלתי לכתוב קצת, יום אחד, הרב אומר לי, אני בא לפה, הוא אמר, יש לי מתנה בשבילך. והוא פותח, הנה שטריימל. מן השמיים הביא לי שטריימל אמיתי. הוא אמר, כי אתה תמיד מתלבש, מתחפש כמו חסיד בפורים, והנה זה משהו בשבילך, היה חסיד והוא הפך להיות דתי לאומי, אז הוא נתן מתנה לראש ישיבה, והנה התמונה, הרב אפילו שם את השטריימל, אז אפשר לראות איך זה נראה. הבטחתי לו שאני אתן לו התמונה לפורים, אז הנה התמונה. אז הרב נתן לי את השטריימל אמיתי, שחסיד אמר, עכשיו אני דתי לאומי, אני נותן את השטריימל, אף על פי שאין סתירה, אפשר גם עם שטריימל, גם דתי לאומי, אין בעיה, אבל לקחתי את זה מן השמיים שצריך לכתוב את הספר. הסיבה הרביעית, כמו שהרב אמר, מרן הרב קוק שואלים כל הזמן, מה הוא היה, אשכנזי, חסידי, ליטאי? הוא היה כלל ישראל, הוא היה הכל, גם אשכנזי, גם אתיופי, גם ספרדי, גם ליטאי, גם חסידי, הכל. אז זה השיטה שלו, זה שיטת האחדות, להביא את הכל ביחד. אז אני גם משתדל בספרים שלי, זה ייחודיות. אני חושב שאני שואל כל הרבנים של כל הזרמים שמאמינים בתורה ויש להם יראת שמיים, אז אני מביא אותם בכל הספרים שלי, וזה רציתי גם להביא את זה. והדבר החמישי, ואני חושב שהיה לי זכות לכתוב את הספר הזה, מה שיכול להיות שחסיד לא היה יכול לכתוב את הספר. למה? כי הרבה חסידים הם ברוגז עם עוד חסידויות. לכל מיני סיבות. אני קראתי פעם שהחסידים, איך הם מחדדים את השיטה שלהם, זה לפי המחלוקת. ואפילו בתוכם יש מחלוקות, ולכן יש שני אדמו"רי סאטמר. ויש שני חסידי וישניץ, ויש שני חסידי בובוב. חסידי בובוב אחד, וחסידי בובוב 45. כי היו מחלוקת, והלכו לבית דין, או לבית משפט, בסוף אמרו צריך להיות בנפרד, ואחד זה בובוב 25, למה 45, למה 45? כי בית מדרש שלהם באבניו 45 בברוקלין. אז ולכן לקחו את השם הזה. אבל אני לא ברוגז עם אף אחד. אז ולכן אני יכול לכתוב ספר, להביא את כל השיטות ביחד, בלי כלום. והכל, אז בספר הזה הבאתי את כולם, אפילו הם לא מדברים עם עצמם מבחוץ, אבל בתוך הספר הם מדברים עם אחד לשני. ומישהו יצא לפני כמה ימים, לא יודע, אתמול קיבלתי טלפון מברוקלין,
הוא ראה את הספר, רצה איך להזמין, והכל לא יודע איך זה הגיע לברוקלין, וכשהתחלנו לדבר, הוא התקשר, התחלנו לדבר בעברית, אחר כך הוא שמע את המבטא, לפעמים יש מילים מסוימים, יש לי מבטא אמריקאי, יש אומרים, אבל לא רוב הזמן, לפעמים משהו צץ. אז הוא אמר, אתה דובר אנגלית? אמרתי, כן. אז הוא אמר, וואה, אני מפתיע שדובר אנגלית כתב את הספר הזה. אז הוא לא ידע מה חשבתי לעצמי, הוא יגיד, אני מפתיע שמישהו שהוא לא חסיד יכתוב את הספר. אז לא אמרתי, אתה עוד יהיה מפתיע שאני לא חסיד אפילו, ואיך אני נראה. אז אברהם סיידמן סיפרתי לו, הוא אמר, תשלח לו תמונה שלך בפורים, והוא לא ידע שאתה נראה, אתה נראה ככה. אז זה ככה. אז יש, לא יודע כמה להגיד, רק אגיד כמה מילים על השטריימל עצמה. יש מחלוקת מה המקור של השטריימל. הדברי חיים אמר שהיה גזירה נגד יהודים, וכל אחד היה צריך, הגויים רצה ללג אותנו, אז שמו, צריך ללכת עם זנב של שועל. והם היו אומרים, יהודים, הפריירים הזה, או כל מיני דברים. אז בסוף, אחרי הגזירה, אז הרבנים אמרו, נעשה זכר של מסירות נפש, אנחנו לא מתביישים מזה, עשו מזה משהו יותר מכובד. אז זה שיטה אחת. שיטה שני, זה איך זה יכול להיות. זה כל כך קדוש אצלם וחשוב, זה לא יכול להיות שמשהו מלגלוג. אז יש אומרים, לא, זה משהו מיוחד, זה כי כשרואים את זה, זה כמו כתר תורה, זה משהו מיוחד, אז יש שיטות שזה ככה, מה שם, כהן, הוא אמר את זה ככה, ויש אפילו הרבה סיפורים שראו באבות שלנו שהלכו עם שטריימל. דברי חיים אמר שיש סיפור שפעם מקבלה מהחוזה מלובלין, שפעם הוא הלך בשבת, פגש מישהו עם שטריימל ובקשה, והוא פגש אותו והוא אמר, אתה לא מפה. הוא אמר, לא, אני ההוא שאמר לו הקדוש ברוך הוא, לך לך מארצך וממולדך ומבית אביך אשר אראך. אז הוא אמר מזה, רואים שאברהם אבינו הלך עם שטריימל עם בקשה. אז היה אדמור, אחד מהאדמורים, מפרש ושק, זה קשה להגיד, אז הוא אמר, לא, זה לא ככה. הוא אמר, אברהם אבינו לפעמים יש גילוי, והוא מופיע איך שאתה נראה. הוא אמר, לכן, אם אברהם אבינו פגש את החתם סופר, הוא היה הולך עם פרסברגר היטל, כובע, מקבעת מפרסברג, ולכן זה ככה, ואם הוא מגיע לפה, אז הוא היה מגיע עם כיפה סרוגה, כל מיני, ככה, הוא מסביר את זה ככה, ופעם, אפילו הזכרתי את זה כמה פעמים כשהייתי בשבתות, אז זה מסביר איך, מה שקרה בחברון, כי איפה הוא מקריית ארבע, שהייתי ברוגז איתו, הנה הוא. הייתי ברוגז כי הוא לא ידע את הסיפור למה שכונת אברהם אבינו זה שכונת אברהם אבינו ובית כנסת של זה בית כנסת אברהם אבינו. אז כתוב בספרים שפעם היה יום הכיפורים, היה רק תשע אנשים, אז חיכו, פתאום מישהו מגיע, הוא התפלל יום הכיפורים, אחר כך הלך, והם היו בלחץ, מה קרה לו, הוא הלך לאיבוד. אחר כך ההוא הגיע לרב של המקום בחלום, והוא אמר, אני הייתי אברהם אבינו, באתי להשלים את המניין. אז אני אמרתי, איך הוא יכול להשלים את המניין? למה לא ידעו שזה אברהם אבינו? גם שהוא מגיע מהשמיים, אבל זו שאלה אחרת. גם כתוב בגמרא במסכת כתובות, רבי יהודה הנשיא היה בא כל שבת לעשות קידוש למשפחה שלו. איך זה יכול להיות? הוא פטור מן המצוות. אבל כשהוא מגיע בתוך גוף, כנראה הוא נחשב כמו בן אדם שהוא חייב. אבל אברהם אבינו, למה לא זיהו אותו? הוא הלך, אברהם אבינו, כמו הבן שלי הולך פעם אחת, הוא הלך, היינו באילת לבקר את הבן הגדול, אז הבן הקטן רצה לקנות נעלי הליכה. נעלי כמו טיולים, לא יודע, נערים, כן. כן, כן. אז ההוא אמר, אתה בדרך כלל הולך עם הסנדלים של אברהם אבינו. כי הוא הולך, אתה יודע שהוא כמו שמוכרים פה. הוא לא מוכר, הוא לא קנה פה, לא לדאוג. אבל אז גם, איך קוראים לזה? קמל, נכון? הגמל זה ככה. אז הוא אמר, זה הסנדלים של אברהם אבינו. אז לא זיהו, למה לא זיהו את אברהם אבינו כשהוא בא להשלים את המניין? כי הוא הלך כמו כל האנשים. כשהוא מגיע לפה, אז הוא הלך עם כל האנשים. אז זה ככה. אז רואים מזה החשיבות של השטריימל, גם יש סיפור באחד מההוא אמר, איפה זה, הוא לא רצה ללכת עם שטריימל.
אז זה בתשובות של הרב דוד ספרבר. איך קוראים לשוט? איך הרב דוד? כן, הרב דוד יודע, אבל הוא לא רוצה להגיד. אז רציתי לעשות מבחן לרב דוד. איך קוראים לזה? אז רב דוד. כן, כן, בדיוק. גסיה דעניה, כן, נכון? כן, נשמע. אז כתוב שם על אחד שלא רצה ללכת עם שטריימל, אז הרבי מבלז אמר לו, שהוא אמר, זה לא כתוב בשולחן ערוך. הוא אמר, אנחנו עשינו ברית עם הקדוש ברוך הוא עם תורה שבעל פה. הוא אמר, זה תורה שבעל פה, שצריך ללכת עם שטריימל, אז זה מאוד חשוב. אז יש מלא פה, כתבתי על מתי לבוא שטריימל, מתי לא, גם כל מיני דברים, מסירות נפש, שבהתחלה פה בארץ לא הלכו עם שטריימל, וגם באמריקה, וממש מסרו את הנפש כדי לעשות זה, ואפילו יש סיפור אחד על הרבי מרב צבי הרש מייזליש. הוא היה אחד מהגדולים, הוא היה באירופה, אחר כך הגיע לאמריקה. אז פעם אחת מישהו שאל אותו מה המקור, כי מישהו התרגז כל פעם שהוא ראה את השטריימל. אז הוא אמר, יש מקור לזה, לשטריימל, ולמה אתה מתרגז? כי כתוב במשנה, במסכת בבא קמא, שיש שור מועד ושור תם. וכתוב, מה אם יש שור מועד רק בשבת? אז רבי יהודה אומר, כן, יכול להיות, אם הוא רק בשבת, הוא ישתגע, אז הוא חייב בשבת, אבל בימות חול, הוא רגיל, הוא תם. אז איך זה יכול להיות? אז התוספות מסבירים שם למה הוא משתגע, כי יש מלבושים מיוחדים בשבת. אז רואים מזה, כשהוא רואה אנשים עם בגדים משונדקים, אז הוא מתחיל ללכת משוגע. אז הוא אמר, הנה, רואים שאנשים הלכו עם שטריימל, משהו מיוחד. אז ויש תמיד אחד שמשתגע, כמו שור מועד, אתה שור מועד שאתה משתגע כשאתה רואה אותנו. אז הוא אמר, הנה, מקור מהירושלמי. אבל מעל זה, למה זה חשוב לתלמידי עטרת ירושלים לדעת כל זה? כי כתוב בספרים שבסוף המשיח הוא יגיע עם שטריימל של זהב ואליהו הנביא עם שטריימל של כסף. אז למה זה חשוב לנו? אז כל מי שהוא היה פה ביום ירושלים, מרדכי בניטה הזכיר שהרב יצחק וינגרד, כשהוא הקים את הישיבה פה, למה הוא הקים את זה דווקא פה? כדי שאנחנו יהיו הראשונים לפגוש את המשיח. אז אנחנו נהיה הראשונים שנצא ונראה את המשיח. ואם אנחנו לא יודעים מה זה שטריימל, לא יודעים מה זה שטריימל של כסף, שטריימל זה, אז אנחנו נחשוב שזה עוד משוגע שמסתובב ברחוב, כמו שיש הרבה, אז צריך לדעת איך נראה המשיח, ובעזרת השם, כשנצא לפגוש את המשיח, בעזרת, אני אהיה עם שטריימל, אני אביא את השטריימל מהבית שלי, אז אני אגיד לכולם שאולי זה כדאי לקנות שטריימל, לשים את זה תחת המיטה, משהו בארון, כדי למשיח בו, כי אתם מגיעים, אם הוא בשטריימל, אתה לא בשטריימל, הוא יגיד, אתם יהודים בכלל, אז צריך לדאוג לזה. אז ברוך השם שזכיתי להיות לא אורח פה, אבל קבוע, ואני ממשיך להיות קבוע פה, ואם הרב משתדל להגיד שאני אורח, אני לא אורח, אז אני בא להתנחל בבית שלו, גם כן אם הוא מציק אותי, אז ברוך השם. ודבר האחרון, שכשהייתי בחוץ לארץ, הייתי במקום יחסי נידח. מקום קטן, אנשים מאוד נחמדים, אבל נידח. ויום אחד אמרתי לאשתי, אם נשארנו שם, אז טוב, הייתי רב פה, שם, נראה לי כל הקריירה שלי. אבל ברוך השם שאני נדבקתי לגדול הדור, אז מזה כבר זה הספר העשירי שלי. וכמה אני הייתי אם אני שם כלום, אבל פה אווירה דארץ ישראל מחכים, ועוד יותר במקום הזה, ועוד יותר כשאתה בקרוב לגדול הדור. ואז צריך לדעת שכל מי שלומד פה, יש לכם אחריות להוציא ספרים, להוציא תורה, לפעמים אפשר לכתוב, לפעמים אפשר ללמד וכל, אבל צריך להגיע לכולם, אז כל אחד אחריות להביא את התורה לעם ישראל. אנחנו זה חממה כאן, ובסוף נצא, אני לא יוצא.
אבל אתם יוצאים מפה ואתם הייתי בחוץ בהתחלה, אז הייתי את זה הפוך. אז טוב, אז ברוך השם שזכינו ומזל טוב לכולנו, ובעזרת השם נפגוש את אליהו הנביא בשטריימל כסף שלו והמשיח עם השטריימל הזהב שלו, כל טוב.